פרישות דרך ארץ, כמה שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל בידי אלוהים, והתעמלו אלו הבנים, כמה שנאמר, כל הבן הילוד העירה היהורה תשליחו, כל הבת תחביין תחיון תחיון שתחיה, ואת לחצנו, ואת מתלחצים. לא טובים. תמשיך. לחצנו את הדחק, כמה שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לחצים אותם. והוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ומופתים. והוציאנו אדוני ממצרים לא לידי מלאך ולא לידי שרף ולא לידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה זה, והכיתי כל בחור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה, בכל אלוהי מצרים מעשה שפטים, אני אדוני. נמשיך? הייתם באמצע משפט. נמשיך כבודו. זה היה הסוף של המשפט. לא, אבל אחרי זה ממשיך. ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, והכיתי כל בחור, אני ולא שרב, וכל מצרים עשה שבטים, אני ולא שולח, אני אדוני, אני ולא אחר. ביד חזקה, זה הדבר, כמו שנאמר. והנה יד אדוני, במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד, ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר, וחרבו שלופה בידו, נטויה על ירושלים, ובמורה גדול, זה גילוי השכינה, כמו שנאמר. או הנס אלוהים לבוא, לקחת לו גוי מקרב גוי, במסות ובאותות ובמופתים, ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה, ובמורים גדולים, ככל אשר עשה לכם אדוני במצרים לעיניכם. ובאותות זה המטה, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידך. את המטה הזה תיקח בידך אשר תעשה בו את האותות. ובמופתים זה אדם, כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ. זה מאוד ישן.